כאילו חשבתי הרבה זמן על ההופעה הזאת, בעצם כל הופעה, כן, על הזמן הזה איתכם פה על הבמה. אני רוצה להתחיל עם שיר שכתבתי לפני 8 שנים. כאילו, תראה יאלי, אני אגיד לך בכלליות, מתי שאתה רוצה להצטרף תרגיש שזה הגיטרה שלך מחוברת, אבל תרגיש בנוח, כאילו מה שבא לך. אל תדאג, אתה לא משאיר אותי לבד. אני ויאלי בטור, בעיצומו של הטור בפרנסיס. וזה שיר שכתבנו לפני 8 שנים. ואף פעם לא חלקנו אותו עם אף אחד, אבל אתם מרגישים כמו הקהל לקבל אותו, לא יודע, גם איך שהוא מרגיש שזה נכתב על הרגע הנוכחי הזה, אני לא יודע איך להסביר את זה. פשוט, 8 שנים עברו, אבל כאילו כל אותו דבר. טוב, אז זה השיר שכתב לו לפני 8 שנים. תודה רבה.